אין ערעור על יכולתו של אריאל אפשל בתחום הזה. תודה רבה. אייל מגד, תודה רבה שבאתם לאולפן שלנו. עכשיו לפינה השבועית שלנו היו בחירות. השבוע פרץ לחיינו הקמפיין השלילי. אם שכחתם, ככה נראים קמפיינים אגרסיביים שהולכים על הראש של המועמד השני. מי אמר? בין אם ירצו הישראלים או לא, ירושלים היא בירת פלסטין. מי התחייב להילחם בטרור ובאותו הזמן שחרר רוצחי ישראלים? מי יכול להילחם בטרור אבל לא רוצה? ומי מנותק מהמציאות וסומך עליו? פרס וערפאת, השילוב הזה מסוכן לישראל. להילחם בטרור זה כמו לשתות מרק במזלג. אם זה לא היה ראש הממשלה שלנו, היינו צוחקים. פרס יחלק את ירושלים. נתניהו יביא שלום בטוח עם ירושלים. מצילים את ירושלים עם נתניהו. אצל ביבי בשלטים האידיליה חוגגת, אבל בואו נראה מה הם חושבים עליו באמת. דן מרידור. צריך להציל את המדינה מקסמי השווא המסוכנים של מר נתניהו. בני בגין. יש להם באש"ף ניסיון לא רע עם מר נתניהו. הוא כבר נכנע לטרור פעמיים במשך פחות משנתיים. ומה חושב בוגי יעלון על ביבי? נתניהו שטחי, לא רציני, לא קורא חומר מודיעיני. ועכשיו פתאום הם עומדים מאחוריו? ביבי? גם הם לא מאמינים לו. שלום ליצחק הרצוג. שלום לך, ערב טוב. יצחק הרצוג, יושב ראש המחנה הציוני. ראית קצת קמפיינים מהעבר? בהחלט. קמפיינים שליליים, זה בדיוק מה שהתחלתם לעשות השבוע, זה מה שהזכיר לנו. גם חיוביים וגם שליליים. אנחנו לוקחים את הנושא הזה ברצינות. טוב, אבל השבוע צריך לומר ביושר, השבוע זה היה שבוע קשה של קמפיין המחנה הציוני, מדברים על פיטורים, מדברים על סכסוכים, קמפיין שלא מצליח לתרום מעורבות גדולה מדי של נפתלי שפיצר, בעלה של ציפי לבני. מה קורה שם אצלכם? שקר מוחלט, הבל הבלים, ממש לא שם, ואני גם בפירוש מבקש גם להגן עליו ולהגן על אחרים. הדבר האמיתי החשוב הוא שבקמפיין הזה אנחנו לוקחים ברצינות את האזרחיות והאזרחים ומציגים להם מידע מלא. וחוץ מזה, אם כבר שאלת על הקמפיין, או לא פיתרת? אם כבר שאלת על הקמפיין, קודם כל אני חייב לומר שראש המטה איתן כבל עושה עבודה מצוינת ולא פיתרתי אף אחד, אבל אני יכול לבוא ולומר לך הערב שראובן אדלר יצטרף לצוות הקמפיין שלנו, הוא יהיה האסטרטג הראשי שלנו, הוא יתווה את מדיניות הקמפיין, ואיתו ועם אחרים אנחנו ננצח. ולכן פרסומים על כאלה או אחרים, אם אלדד יניב שם, או שהוא חבר שלי או לא שם, זה פשוט קשקוש מוחלט, כי בסופו של דבר, אני מתכוון לנצח את הבחירות הללו, ואנחנו ננצח את הבחירות הללו עם ראובן אדלר ועם כוחות טובים אחרים. אני לא כל כך מבינה איך אתה מדבר שאתה מנצח את הבחירות האלה, כשאתם מדשדשים בסקרים, כל המומנטום שלכם נתקע, וגם הסיפור של השילוב הזוגי בינך ובציפי לבני כנראה לא מצליח, כי אתם מנסים עכשיו להפריד את הזוגיות הזאת. לא מנסים להפריד, רינה, בוא נשים את הדברים על השולחן. נתניהו עושה כל היום בהסחת דעת, זה כל מה שהוא עושה. רק רק הסחת דעת. הוא לא לוקח ברצינות את הבחירות, דקה. ואת שואלת אותי על דברים שהם לגמרי לא רלוונטיים. היה לנו שבוע אחד של האטה, אנחנו יודעים לתקן, נתקן את הקמפיין ונשפר, אבל בוא נאמר את האמת. אני מביא לציבור תשובות על הכל. אנחנו מביאים לציבור תשובות על הכל. ונתניהו עוסק בהסחת דעת, וצריך לומר את זה. די להסחת דעת. אתה באולפן עכשיו, ואני שואלת אותך, אז תתייחס בבקשה לשאלות שלי. אני מתייחס לשאלות, אבל אני גם מתייחס לספינולוג ביבי נתניהו. אז עכשיו אני שואלת אותך, ולא נתניהו שואל אותך. ואני שואלת אותך, איך בדיוק אתה הולך לנצח, אם אני לא הייתי מאוד מוצלחת במתמטיקה, אבל חשבון פשוט אני יודעת לעשות, ואני מחברת את המנדטים, ואני רואה שאין לך שום סיכוי, לפי כל סקר שמתפרסם, להקים איזושהי ממשלה. רינה, אני מציע להירגע, ויש לי גם סוד בשבילך. אני רגועה, אתה צריך לדאוג. אני מתכוון לנצח, ואני אנצח את הבחירות. אבל אם אתה תגיד, אני מתכוון לנצח, זה לא מביא אז תתני לי לענות. אתה לא עונה, אבל אתה, חוץ מאשר להגיד אני אנצח, אתה לא עונה. אני מבקש רק לענות. ומה שאני מבקש לומר הוא שאני כבר הוכחתי מיומנות פוליטית בלתי מבוטלת בשנתיים האחרונות,
ואני הוכחתי שאני יכול לחבר חיבורים שאף אחד לא דמיין בפוליטיקה. לכן, החיבור עם לבני הוא חיבור מנצח שהביא את המהפך. אני אעשה חיבורים נוספים, ואני גם לא מתרגש ממה שאומרים מנהיגי מפלגות כאלה ואחרים לפני הבחירות. שדרי אומר שהוא הולך עם נתניהו, ושליברמן אומר שהוא הולך עם נתניהו. לא, דרי לא אמר את זה, ואני גם לא מתרגש. זכותם לומר את זה כי הם בבחירות. כל אחד מבין וכל אזרחי המדינה מבינים שיום אחרי בחירות דברים נראים אחרת. אם אני אהיה מספיק גדול, אם המחנה הציוני יהיה אפילו מנדט אחד מעל נתניהו, אני מרכיב את הממשלה. ולכן הברירה בפני האזרחים היא רק המחנה הציוני בראשותנו, בראשותי, או הליכוד בראשות נתניהו. אני רוצה להזכיר לך שבבחירות הקודמות לפני שנתיים נתניהו הגיע לנשיא עם קואליציה סגורה. זאת אומרת שגם הוא יודע לעשות קואליציות. אין לנתניהו ואם ליברמן אומר שהוא הולך איתו, אז הוא הולך איתו. אין לנתניהו קואליציה סגורה, ואני חוזר ואומר לך, תסתכלי לי טוב בעיניים, אני ראש הממשלה הבא, אני מאמין בזה, אני יודע את זה, ואני יודע שהמערכת הפוליטית, כי הוכחתי יכולת למיומנות פוליטית בלתי מבוטלת. אם על כל שאלה שלי אתה תגיד לי, אני אהיה ראש הממשלה הבא, אני אריב איתך על זה. למה אני אריב? כי אי אפשר לבוא ולהאמין לכל מה שכל אחד אומר היום. אני שואלת אותך שאלות, ולא לכל שאלה אתה תענה לי, אני ראש הממשלה הבא. אגב, אני לא חושבת שאם תגיד את זה 20 פעם זה יעזור לך. אני לא אומר את זה 20 פעם, אני אומר את זה חד וחלק, כי אני חושב שהסקפטיות היא רחוקה מאיתנו והלאה. דברים שאמר היום יושב ראש ישראל ביתנו אביגדור ליברמן. כמה שיותר אני מקשיב לביבי ולהרצוג, ושניהם מכחישים שהם הולכים לממשלת אחדות, ככה אני יותר בטוח שהם סגורים ביניהם ללכת לממשלת אחדות. סגורים עוד לפני הבחירות. לדעתי יש שם הרבה הבנות. אז ביידיש אומרים אוטר גזוקט, אמר, אז אמר. אין לי שום הבנות עם בנימין נתניהו על כלום. אני מתכוון להחליף את בנימין נתניהו. נתניהו הוא כישלון, 6 שנים של כישלון. אז אתה לא תשב איתו באותה ממשלה? 6 שנים שבהם הוא לא נתן מענה, ואני מאתגר אותו בכל התחומים. חבר הכנסת הרצוג, והוא מתחמק מסוגיות יסוד, כמו הדיון עם הפלסטינים, כמו הדיור, כמו הרווחה, כמו יוקר המחיה וכמו הפערים החברתיים. אם ככה, אם לא תשב איתו באותה ממשלה? אני אומר כך. אני לא מוכן לנהל את השיח הזה, כי אני מתכוון לנצח אותו. כי אתה רוצה לשבת איתו באותה ממשלה. אני לא רוצה לשבת איתו. אולי אתה רוצה להיות שר החוץ שלו. הוא כבר הודיע, רינה, הוא כבר הודיע. הוא הודיע שהוא לא יישב איתנו. והוא כבר פסל את זה מכל וכל. אז למה אתה לא מודיע? מכיוון שכמו שהוא מתחמק מעימות, שיבוא לעימות מולי, רק הוא מולי. למה רק הוא מולך? גם היא מועמדת לראשות ממשלה. לא, רק הוא מולי. וזה יהיה רק... ואני חוזר וקובע, זה יהיה נתניהו מול הרצוג, מולי, על כל הסוגיות שחשובות לאזרחי ישראל. הוא לא יתחמק. בוא נדבר על סוגיה חשובה. הרי את יודעת שאת פרס ישראל הוא עשה כדי לא לדון ביוקר המחיה ולא לדון בדיור. מה דעתך על ההסכם המתגבש בין המעצמות לבין איראן? ההסכם הזה הוא בעייתי. ואני אמרתי את זה לעמיתיי בוועידת הביטחון במינכן. בהסכם הזה יש בעיות קשות. מאוד קשות. יש בעיות קשות, אבל הבעיה שמה שעושה נתניהו לא עוזר לשנות את ההסכם. ללכת ולדבר בפני האמריקנים, ללכת ולדבר נגד ההסכם הזה ואולי לעצור אותו, זה לא מה שצריך לעשות. זה ממש טעות, כי הוא מגיע לשכנע את המשוכנעים, אבל הוא היה צריך הרי לבנות אמון עם הנשיא ועם הממשל, והוא שרף את זה, הוא שרף את זה באחת. הסופר אלי ויזל תומך בנסיעה של נתניהו לשם. הוא שרף את זה באחת. כנראה שיש תמיכה למהלך כזה. את יודעת, כמה מנהיגי יהדות ארצות הברית סולדים מהמהלך הזה? כמה הוא גורם נזק ליחסים הכי אינטימיים? אני חוזר ואומר פה לאזרחי ישראל, נתניהו מוכן בשביל קידומו האישי לפגוע באינטרסים חיוניים של ישראל. את יודעת, אני אגיד לך משהו. האם ללכת לנאום נגד ההסכם? את יודעת שהוא שר הבריאות? עכשיו הרי הוא בפרס ישראל, הוא שר החינוך. אבל למה הוא לא עוסק בבתי החולים? הוא גם שר הבריאות. כי הוא מנסה להסיט את הדעת של האזרחים. אבל הנה, אני מנסה לדבר איתך על העניין האיראני, וגם אתה לא רוצה לדבר. אגב, גם אתה מסית את הנושאים. אני לא מסית, אני מוכן לדבר על העניין האיראני. אני לא שמעתי אותך מציג תוכנית מדינית. אני לא שומעת אותך מציג שום מדיניות, שום דבר. אנחנו מציגים תוכנית מדינית מלאה. ואמרנו את זה, גם לבני וגם אני, אנחנו היחידים שנוכל להגן על חיילי צה"ל מפני בית הדין הפלילי הבינלאומי, ונוכל לגייס את העולם לצידנו. ואנחנו נציג השבוע מתווה ביטחוני מדיני מלא, ונחשוף את כישלונותיו של נתניהו בביטחון. הוא נכשל בביטחון, הוא נכשל מול החמאס,
והוא נכשל גם בעניין האיראני. אני רוצה להזכיר לך... את יודעת שבתקופתו... אני רוצה להזכיר לך... בתקופתו איראן הגיעה להיות מדינת סף. השותפה שלך, שאתה לא זז בלעדיה, הייתה שותפה בכירה בממשלת נתניהו בשנתיים האחרונות, בצוק איתן ובכל המדינית. היא הייתה שותפה, ועד שהוא לא גירש אותה, היא לא עזבה. עד שהוא לא גירש אותה, היא לא עזבה. ואני רוצה לומר לך משהו. שאף אחד לא ישחק איתי בעניין הזה. השותפות ביני לבין לבני היא שותפות אמת. היא מנהיגה ראויה, יש לה מעמד בינלאומי ראוי. עם כל הכבוד, אני ארכיב את הממשלה הבאה, אני עומד בראש הרשימה, וכשהיא לצידי, אנחנו הרכב מנצח. זאת אומרת, העניין הרוטציה כבר לא קיים? קיים, בוודאי שקיים. זאת אומרת שאתה שנתיים והיא שנתיים? אבל עם כל הכבוד, תשמעי רינה, רינה, את גוררת אותי למקום שכולו כאילו לנגח. לאשרר את הרוטציה. בוודאי, אבל אני לא מתחמק משום דבר. תהיה לנו תוכנית סדורה לכל 4 השנים. אנחנו נשנה את עתיד המדינה, והברירה בידי אזרחי ישראל. עם עוד 4 שנות נתניהו של כישלון בכל תחום, או יצחק הרצוג לראשות הממשלה, ושותפות עם לבני. יש לי עוד שאלה לשאול אותך. האם נתניהו בסוף לא יבוא לעימות מולך ומול ציפי לבני? האם תבוא לעימות עם כל ראשי המפלגות האחרות? אני מזמין את נתניהו לעימות, ואני אומר לו, תפסיק לשחק משחקים. בלי פופקורן, תפסיק לשחק משחקים. אני מופיע רק מול נתניניהו. כלומר, לא תופיע מול ראשי המפלגות האחרות. אני אופיע רק מול נתניהו, כי שנינו היחידים שיכולים להרכיב ממשלה, ועל שנינו יכול הנשיא להטיל הרכבת ממשלה. אני עומד בראש רשימת המחנה הציוני, והוא עומד בראש רשימת הליכוד. ושלא יברח, ושלא יפחד, שיבוא ויסביר לציבור מה הוא עשה 6 שנים, 6 שנים של כלום. טוב, אני רק ברשותך, חבר הכנסת הרצוג, לפני סיום, ולפני זה אני צריכה לקרוא, רוצה להביא את תגובתו של אריאל הירשפלד על דבריו של אייל מגד מוקדם יותר בתוכנית. הירשפלד אומר, דבריו של אייל מגד על תפקידי בפרס אמת בזיקה לאביו אהרון מגד הם דיבה גמורה. קבלתי על כך שהוסיפו בלי ידיעתי את שמו של אהרון מגד אחרי שהוועדה קיבלה החלטה על מתן הפרס לסמך יזהר. לא הייתה שום התנגדות לשמו ולדעותיו הפוליטיות. אני רוצה להודות לך, חבר הכנסת הרצוג, שבאת לאולפנינו. מיד אחרינו מהדורת סוף השבוע עם דנה וייס. אנחנו נהיה כאן שוב בשבת הבאה ב-6. יהיה לכם ערב טוב ושבוע טוב. שומעים אותנו עדיין? זה בסדר, יש הרבה על מה לדבר. לא, אני שואלת אם הוא יתנה את זה לבוא עם ציפי לבני, לא תבוא? למה אתה מפחד לבוא איתה?